קהל קדוש ונכבד, חודש טוב, בעזרת השם חודש שנשמע בו בשורות טובות, ישועות ונחמות, יחד עם כל עמו ישראל. אני רוצה היום ברשותכם לדבר על כשרות הסופגניות. ולמה אני מחייך? אנשים חושבים, סופגניות, מה כבר יכול להיות? הולכים לשוק, לפני חנוכה קונים 4 ב-10. רבותיי, אולי נפתח במילתא דבדיחותא, המעשה שנה שעברה פגש אותי יהודי תמים, עם הארץ. ראה אותי באיפה שאנחנו נותנים את הכשרויות במבשרת. הוא אומר לי, כבודו, אתם יודעים, כבר בראש חודש כסלו כבר יש סופגניות. האם אני אברך שהחיינו עכשיו? אמרתי לו, לא, כבודו ימתין להדלקה את הנרות, יש שהחיינו, תכוון לפתור את הסופגניה. שקיצור דרך, שקנה חולצה חדשה. השתבח שמו. חברים, הסופגניה הרבה פעמים נראית תמימה, ואני אדבר כמה וכמה בעיות שיש בדבר הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. ידוע שטיגון זה בכלל בישול. כשאנחנו מדברים על בישול זה גם טיגון, זה אותו דבר. נפקא מינה לגבי בישולי גויים. אם גוי מתגן, במילים אחרות הוא בישל. אם גוי למשל מכניס לי עוף לתנור והוא שם אותו על גריל, מה זה נקרא? אפייה? לא, זה בישול. כל דבר שאנחנו לוקחים אותו ודרך לבשלו, זה גדר של בישול. סופגניה עושים בצק, עיסה עבה, לאחר מכן פורסים אותו, ולוקחים את הגודל של הסופגניה, את העיגול הזה, ומורידים לתוך המתגנת. תודה רבה, יעבדו חמים. מורידים לתוך המתגנת. ידועה מחלוקת בין מרן לרמה, שלדעת הרמה די בהדלקת האש בלבד, אותו דבר די בהדלקת מתגנת. לדעת מרן השולחן ערוך צריך שיהודי הוא זה שיבשל בפועל, לא די בהדלקה. במקומות שהם כשרות רבנות רגילה, 99% שזה בישולי גויים הסופגניות. למה? כי היום כל הרבנויות, וגם דיברתי על זה עם הרב שלמה משה אמר, גם פה ברבנות בירושלים, רבנות רגילה לא מקפידים על הנחת הסופגניות על ידי יהודי. אפילו שזה חשמל, זה היתר של החכם בן ציון עליו השלום, ואנחנו המקובל ברבנויות לא לסמוך על היתר הזה, מחמירים. אדם שרוצה לעצמו זה משהו אחר. עכשיו, כן. מה אתה אומר? זה חידוש, ואני אוסיף את זה ברשותכם, בשמו. טוב שאתה אומר לי את זה. בכל אופן, אנחנו לא סומכים על היתר הזה. זה לא יתקבל גם. יש הרפרן כזה, אבל חברים, סופגניה בקשרות רבנות רגילה בשוק מחנה יהודה הפשוטים, זה בישולי גויים לספרדים. אני במקומות שיש לחץ, אני אומר לכם יותר מזה, כבר לפני חנוכה מתחילים לעבוד בשעה 2 ו-3 לפנות בוקר, וצריך שהמתגנת תהיה דלוקה שעתיים לפני כן. שמים שעון שבת, שעון שבת שידליק, וזה בסדר, בדיעבד זה בסדר, חרר ולישיב וקל בדבר הזה וזה בסדר. אבל כשאתה קונה במקום מהדרין, ברבנות היא טובה, רבנות חזקה, גם עדה חרדית שהם אשכנזים, הם אומרים שהם מקפידים על זה, שהנחת הסופגניות תהיה על ידי יהודי, ואז ממילא אין לנו בישולי גויים. נכון שחכם עובדיה עליו השלום בשו"ת יחווה דעת, עושה כמה ספקות שאולי די בהדלקה בסופגניה, הוא עצמו הורה לבד"ץ בית יוסף להחמיר בזה. היום ההלכה כדעת הרב משש ועוד פוסקים להחמיר בזה שהנחת הסופגניות צריכה להיות על ידי יהודי. לא, הם אומרים שהם מקפידים, הם אומרים שהם מקפידים גם על ההנחה. אני אומר לך, יש אצלנו מקום שהוא גם בדת עדה חרדית, ואני רואה את ההנחיות. איך? יש היום מכשיר המשובע, אלה,
המשודרגים יש להם מכשיר שנקרא אוטומציה. מה זה אוטומציה? כמו של כדורי פלאפל. שמים שם את הבצק ויורד לשמן כדורים, כדורים של הסופגניות. האם די בהדלקה של האוטומציה הזאת על ידי יהודי בלבד, או צריך שיהודי לספרדים יניח אותו במכשיר? הבאנו בספר של ההלכה גם די בהדלקה, זה הכל אוטומטי, אין לי בעיה. אבל אני מדבר עכשיו על חנויות יותר קטנות, לא מפעלים. דרך אגב, צריך לציין, יש היום בהמון המון מקומות סופגניות אפויות. מה זה סופגניות אפויות? זה במפעל עובר טיגון, במפעל הוא עובר טיגון חצי, שמים אותו 20 דקות בתנור ויש סופגניה. איך אנחנו מתייחסים לזה? היום הרבה הרבה רשתות עובדים עם זה. למה? כי אנשים, א', יותר נוח לבעל העסק להשתמש בזה, בלי שמן, בלי בלגן, אפייה בתנור ויש לו סופגניה מוכנה. ב', אנשים חושבים שזה יותר בריא. יותר בריא, פחות טיגון. זה לא נכון, זה כבר עבר טיגון, רק זה במקפיא היה, ועכשיו אתה בא ושם את זה בתנור. איך אנחנו מתייחסים לזה? באמת, בכזה מקום סופגניה שכבר תוגנה, הטיגון היה טיגון. האם הוא ראוי למאכל? מאכל בשעת הדחק. אם אתה מפשיר את הבצק הזה, יש מצב שאפשר לאכול אותו. להלכה, אנחנו גם בזה, במקומות שאני יודע, אצלנו במבשר הציון, מחמירים שהאפייה תהיה על ידי יהודי, זה ברור ופשוט. אבל במפעל שם, החמירו שהטיגון יהיה על ידי יהודי. זאת אומרת, היום אני מקבל את הבצקים הללו, ואני ספרדי, די לי שהדלקתי את התנור. וגוי מכניס את הסופגניות. אבל זה לא טוב לספרדים, לא. זה כבר עבר את הטיגון שלו, עכשיו זה רק בגדר אפייה. יהודי חילוני, שמוריד סופגניות למתגנת, דיברנו על זה בהלכות בישולי גויים, אין לנו בעיה בזה, וזה בסדר גמור. מה קורה עם הפרשת חלה וסופגניות? יש מחלוקת ראשונים, האם דיברנו על זה בהלכות הפרשת חלה. דבר שהוא מתוגן, מה כתוב בפסוק? ראשית הריסותיכם חלה תרימו תרומה להשם. מה זה חלה? לחם, לחם בלילה אהבה, שבדעתך לתגן אותה, מחלוקת רבנו טעם והרש. האם אנחנו צריכים להפריש חלה או לא? דעת מרן השולחן ערוך שפטורה מהפרשת חלה, ולכן אישה בבית שלוקחת סיר ממלא אותו בשמן ועושה לילדים סופגניות, היא פטורה מהפרשת חלה, היא מספרדיה. לדעת הרב בן ישחי וגם אחינו האשכנזים, ראוי להחמיר ללא ברכה. מה זה? או אנחנו מתייחסים על זה כמתוגנת, רב שמעון, כמתוגן, ממש כמתוגן. אחרי הפייה, אז מה יברך את זה המוציא? אבל הוא עבר טיגון. יש את זה באולמות, באולמות, אולי רבי אליהו יודע מהאולמות, פריקסה, פריקסה. זה כמו לחמניות שעברו טיגון, ועכשיו באולם שמים אותו הפייה דקה כזאת, הפייה 5-10 דק, רבע שעה. הלחמניות האלה, איך אנחנו מתייחסים לזה? מזונות כי זה מתוגן או אפוי? להלכה, הפוסקים דעתם לתת לזה דין של טיגון. דין של טיגון, יהיה וזה עבר את הטיגון וראוי למאכל. אלא מה? האפייה עושה לו את הפיניש, את הגימור, אבל באמת זה מתוגן. גם סופגניה. אנחנו מברכים עליו ברכת בורא מיני מזונות. הגם שמרן כותב בקופסא מחד באורח חיים, שירא שמיים, היות וירא שמיים לא יאכל. ירא שמיים, זה מעניין, מרן כותב ירא שמיים בתפילין רבנו טעם, ובשניים מקרא ואחד תרגום לקרוא רש"י, והוא כותב את זה פה. אני למדתי בישיבה קטנה, בישיבת אור ישראל, בפתח תקווה. סיפר לי הראש ישיבה, שיבדל לחיים טובים, קוראים לו הרב מרדכי רבינוביץ', הוא חתנו של הרב ניימן, הרב יעקב ניימן, מחבר ספר דרכי מוסר, והוא סיפר לנו, ממש אני שמעתי את זה ממנו, הם יצאו קבוצת בחורים לטיול בבין הזמנים מישיבת פונוביץ', ולא עלינו, הייתה להם תאונה והבחור הנהג נהרג.
נהרג, הוא בא לראש ישיבה, כן? הוא בא לחבר שלו, שאז קראו לו מרדכי רבינוביץ', ואמר לו, תדע לך, אני בהיכלו של רש"י. אמר לו, מה זה היכלו של רש"י? הוא אומר לו, הייתי מקפיד לקרוא שניים מקרב אחד, תרגום עם רש"י. ממש לא ויתר על הרש"י, כל רש"י, לא רש"י כזה ידוע מפורסם, כל רש"י ישב וקרא, לא ויתר על זה. ממילא זכה, לא יודע מה חשבונות שמיים, אבל בכל אופן זה חשוב ביותר, אם הזכרנו את מרן לגבי שניים מקרא ואחד תרגום ירא שמיים מקרא רש"י. בכל אופן, אני רוצה להגיע לדבר עיקרי. קודם כל רגע, אז מרן כותב, אדם שאוכל סופגניה, ירא שמיים? לא, ייטול ידיים, יאכל לחם, ואז יאכל את הסופגניה, את אותו מאפה מטוגן. אבל מי שמעיין, הרמ"א מסביר את מרן, מה מדובר? שיש לו תוריתא דנהמה, יש לו צורה של לחם, רק שהוא מטוגן, כמו הפריקסה הזה. יש לו צורה של לחם רק שהוא מטוגן, שם ירא שמיים לא ייגע בזה. אני לא מבין, אנשים אוכלים לפני החתונה כאילו אין חתונה, כאילו אין אוכל באולם, אוכלים ואוכלים, השתבח הבורא, שילמו מתנה. זהו, זה התשובה. בכל אופן, ירא שמיים לא יאכל את זה, לא יאכל את זה, ייטול ידיים, יאכל לחם ואז יאכל את זה. אבל מה קורה בסופגניות? סופגניה מכילה, אין לו תוריתא דנהמה, יש לו צורה של לחם לסופגניה, מה פתאום? כולם רואים שזה דבר שבא למתיקה, לכן אין בעיה בדבר הזה. אם הוא יאכל 3-4 סופגניות שהוא קובע סעודה, מה יברך? להלכה, כמו כל דבר שהוא מתוגן, גם אם הוא אוכל 220 גרם, ברכתו על המחיה. הסברנו וכבודו הגיע באיחור, האפויות היום זה עובר תיגון, 50% מתוגן כבר במפעל, מקדרון, בפליסברים, איפה שזה יוצא, גם נחמה, כל המאפיות האלה, זה מגיע מתוגן כבר, ורק שמים אותו בתנור לעשות לו גימור, לכן אנחנו מתייחסים עליו כדין מתוגן. עכשיו לגבי הברכה, לגבי קביעות סעודה, מה קורה אדם שרוצה לחמם סופגניות ביום שבת על הפלטה? האם אני יכול או לא? חימום סופגניות על פניו אין לי שום בעיה. למה אין בעיה? הפלטה זה יבש ואין בישול אחר בישול ביבש, והפלטה מה היא? פלטה של שבת, אין מחזה כמבשל, זה בסדר גמור. רגע, השמן זה דבר מועד שבלוע בבצק. בוא נניח ואין שמן, יש לי בעיה אחת עם הריבה. הריבה, אני רוצה ברשותכם לומר מילה אחת, כל הריבות צריך כשרות טובה לריבה, לפני שניגע בהלכה בהלכות שבת. ולמה? ריבה שכתוב עליה לא מכילה פרי, לא מכיל פרי, מה זה מכיל? חומרי טעם, חומרי ריח, כל מיני כאלה למיניהם, מלא אי 140, 340, יש כל מיני. חברים, צריך כשרות טובה. אם כי זה פחות מפחיד אותי, כי זה חומרי טעם וריח, רובם לא נעים לומר כימיים. אבל אם כתוב לך על הקונפיטור הזה, מה כתוב עליו? מכיל פרי ומיוצר בארץ ישראל, מי הפריש תרומות ומעשרות? ותות, בטעם תות, נכון? אנשים אוהבים סופגניות בטעם תות, מכיל פרי. הרבה פעמים זה לא מסונן, רואים את החתיכות של אותו תות, של התותים. ממילא תותים ידוע לנו שהוא נגוע בחרקים. אז מה? תקנה בכשרות טובה, בכשרות מוסמכת. לא לקנות כל מיני כשרות כאלה ואחרים, כשרות טובה, כשרות מוסמכת. אני חייב לומר, היינו ביום ראשון השבוע הזה בהפרשת תרומות ומעשרות של יקבי ברקן. יקבי ברקן. והרבה, ואז דיברנו פרק שלם על יין, ואמרתי לכם שיין צריך כשרות טובה. יקבי ברקן יש לו מועצה אזורית גזר, זה הרבנות המקומית, יש לו בדץ בית יוסף, ויש לו גם כן בדץ חתם סופר. האם אפשר לסמוך? אז אני אומר לכם, היינו שם, בדקנו, חקרנו, הכל, את כל המקום הזה, היינות ברקן אפשר לסמוך. אפשר לסמוך, והיו שם גדולי מבינים בכשרות, חד משמעית אפשר לסמוך. אבל כל מיני סתם יש לו על זה, OU, OK, מגיע מחוץ לארץ, חברים,
יינות אני מדבר, תבדקו, זה לא פשוט בכלל, צריך כשרות טובה. הם טענו 100% יין. הם טענו, אני קשה לי להאמין, אני יודע שהרב יעקב יוסף עליו השלום היה אומר, אל תאמינו, אבל מה שאנחנו בדקנו, לא מוסיפים מים. לא מוסיפים מים. בכל אופן, יין יבש רובם ככולם לא מוסיפים. למה אם הם יוסיפו מים זה יחמיץ. בכל אופן, לגבי הריבות האלה, היום... חצי יבש יש מצב שמוסיפים. ביבש הוא מיד יחמיץ. אסור לגעת בטיפת מים. אסור לו לגעת בטיפת מים. היום יש בהרבה מקומות מוכרים סופגניות עם ריבת חלב, עם ריבת קרמל, עם מלא כאלה מוצרים חלביים. שתי שאלות בדבר. א', האם החלבי הזה אפשר לסמוך עליו, או שמא יש בו אבקת חלב נוכרי? והתשובה היא כן. מי שיודע, יש רשת חנויות שנקרא רולדין. זה רבנות רגילה. מי שובח שם כל סופגניה צריך לקחת משכנתה. לא, עולה סופגניה 20-30 שקל, השתבח שמו. ככה, ערמה, שמים לך ערמה, שוקולדים ומלא מלא מלא. יש שם אבקת חלב נוכרי. לא לקנות בשום אופן. וזה לאו דווקא שם. הרב יצחק יוסף, שיבדל לחיים טובים, הוא מקל באבקת חלב נוכרי. אז גמרנו, אז תחמיר, אל תכניס אותי לפינה, אז תחמיר. אני לא מבין, פה בארץ ישראל, יש לך כל כך הרבה חלב ישראל. התקשר אליי רב אחד, שהוא הולך להיות רב קהילה בזכור בארצות הברית. והוא אומר לי, תשמע, בקושי יש שם 30 משפחות יהודים. כל החלב, חלב נוכרי, הכל, אין מצב. האם אני יכול להקל, הוא שואל, לקנות חלב נוכרי? כן, חלב נוכרי, אבל ידוע חתום שזה מפרה. זה לא נעקה ולא שום דבר, זה מפרה. האם אפשר לסמוך או לא? יש היום את הפיקוח הממשלתי. אמרתי לו, תקשיב טוב. מה המרחק שלך בין המקום שאתה הולך לניו יורק, למקום ששם יש קהילות חרדיות בחלב ישראל? אמר לי, 4-5 שעות. אמרתי לו, תלך פעם בשבוע, תקנה ותקפיא אולי, או פעם בשבועיים. אבל לבוא ולהקל, כי זה נגד מרן מפורש. אז למה הרב יצחק יוסף שהזכרת מקל באבקת חלב נוכרי? התשובה היא, האבקה לוקחים אותו, את החלב, מייבשים אותו, פעם ראיתי איך עושים את זה, ואחר כך מהייבוש נוצר אבקה, מהאבקה הזאת, אבקת חלב. מה העניין? למה להקל? היות... וגזרו חכמים על חלב ניגר, על חלב נוכרי גזרו, חלב שאני רואה אותו שהוא נוזלי, אבל דבר שעצו ממנו ועשו ממנו אבקת חלב נוכרי, זה לא גזרו. ולכן, שנייה אחת, ולכן יש הרב פרנק, יש כמה פוסקים, החזון איש, רצו להקל בזה. אני אומר שוב, היום בארץ ישראל לבוא ולהקל באבקת חלב נוכרי זה פשע. אין שום היתר. למה? למה להתיר? גם הרב עובדיה עליו השלום לא התיר בזה בשופי. יש לו תשובה במטרנה של תינוקות שחלב נוכרי, אבקת חלב נוכרי, הוא הקל. לתינוקות כן מקלים, לחולים כן, תינוק כמו חולה, שאין בו סכנה, יש בו סכנה, לא משנה, אבל מקלים לחולים. אבל לבוא ולהקל לכתחילה, למה? למה להקל? ולכן רבותיי, תיזהרו, הכל איפה שיש לך ריבת חלב, צריך להקפיד שיהיה כשרות טובה. אבל אף אחד לא שואל, יש לנו מרן מפורש, שאסור לעשות לחם חלבי. מרן בסימן צדיק זין באורי דעה, אומר שאסור לקחת לחם וללוש אותו או להכניס בתוכו חלב. למה? שמא יבוא אדם ויאכל את זה עם בשר. אז כמו שאתם אומרים, בסופגניה לא ראינו אף אחד שלוקח סופגניה ואוכל איתו עם החמין, עם בשר. לא ראינו. ממילא זה כמו הוגה. אם זה כמו הוגה, מה הדין? זה מותר לעשות אותו חלבי. אבל... ואנחנו מקפידים על זה ברבנות, משתדלים, בעזרת השם מאוד. הוא מוכר סופגניות חלביות, עכשיו הוא מביא את זה מתנה. הוא הולך עכשיו להתארח באיזה מקום, מביא להם סופגניות חלביות. איך הם יודעים שזה חלבי? אז אמר לי מישהו שיש לו בדת צדה חרדית, אנחנו שמים מלמעלה פסים של שוקולד. מה פתאום? בוא אני אראה לך פסים של שוקולד פרווה. צריך לעשות את זה כמו בורקס.
מחייבים אותו, חייבנו אותה, מדבקה, לא, צורה משונה לו, מדבקה חלבי, משולה זה אוזן המן, זה תשאיר לפורים, אנחנו עכשיו בחנוכה. למה עשו את הבורקס משולש? סימן להכיר שזה חלבי. עד שנבוא ונשנה את הצורה של הסופגניה, אני לא יודע, יעשו את זה, יעשו, אבל אני מחייב אותם לא על כל סופגניה. אנחנו שמים על הקופסה, הוא קנה קופסה, מארז, שמים לו מדבקה חלבי. קנה סופגניה אחת בתוך נייר, חלבי. זהו, יש כאלה ששמים לו קיסם וכתוב עליו חלבי. מצוין, אבל אל תסמוך לי עליו מבחוץ, כי היום אני אראה לך, תיכנסו לברמן, מלא גם פר ומלא שוקולד בחוץ, שוקולד פר וכמובן. אז איך יבוא הבן אדם וידע שזה חלבי? חובה לסמן, חובה לידע, ואתה שהולך ומתארח שם, וקנית להם, תודיע להם, חלבי, פרווה, שאנשים לא ייקשלו בדבר. לגבי בישול נוכרי, כבודו איחר, אנחנו אמרנו שלדעת האשכנזים די בהדלקת התנור, לדעת הספרדים לא, צריך שיהודי הוא יתגן בפועל. יהודי יתגן בפועל, למה? כי תיגון זה בישול, ומרן השולחן ערוך החמיר בבישול. עכשיו, מה קורה ביום שבת לחמם את הסופגניות? היום תשאלו כל אחד שמוכר את זה, יש לו ריבת חלב או ריבת תות, הוא מוסיף לשם מים. למה מים? כי אחרת זה במזרק לא יצא לו, זה מדי סמיך, הוא חייב לדלל את זה עם מים. האם עכשיו שאני מחמם את הסופגניה וזה מגיע לידי חום יד צולדת, האם זה קורה גם ש... חיממתי פה את מה? את הריבה, ויש בתוך חומיים, האם זה מותר או לא. יש הרבה פוסקים שהחמירו, פוסקי דורנו, ואמרו שאתה, זה לא עבר בישול המים האלה מעולם, ואתה עכשיו מבשל. יש טוענים, לפי הפסק של הרב עובדיה, זה מיעוט. מיעוט לך, נכון? מה הרב עובדיה פוסק? אם רובו יבש, אין לנו בעיה בדבר הזה, ולכן מי שמקל, מי שמקל... אמת, אמת, אבל הרב, דיברנו על זה עם הרב אברהם יוסף בנו, הוא אומר שאמת של פה זה מצטמק ורע לו, אז ממילא גם הוא יקל בזה חכם עובדיה, אני אומר שוב להחמיר, אל תשים את זה. לא, אני חלה בזה נכון, אבל זה הולך ומתמעט מחמת החום, אז ממילא זה לא. לא, אבל לכן אני אומר שוב, להלכה להחמיר את הסופגניות, אתה רוצה להעביר לו איזה חימום קל, תעביר, אבל לא, שלא יגיע לידי חום יד צולדת. יש היום עוגות שנקרא סופלה, אתם יודעים מה זה? זה כזה מגיע בגביה מקרטון, זה לא מבושל 100%, 80%, שמים אותו על הפלטה, הוא נהיה חם או בתנור, ואז הוא נהיה 100%. האם מותר ביום שבת לשים את הסופלה הזה על גבי הפלטה? הרב אלישיב זצל דעתו שמותר. איך מותר? הוא אומר, ראיות וזה ראוי לאכילה עכשיו, גם בלי הפלטה, זה יותר טעים שזה חם, אבל זה ראוי לאכילה, אנשים אוכלים אותו כך? כן, בהחלט כן. ממילא אין בזה בעיה של... אפשר להכילה להניח אותו על גבי הפלטה, וזה בסדר גמור. כן. אני אגיד לכבודו משהו אחר, משהו שכתבתי והרב מחפוד אמר לי, לא, אל תקל בזה. יש היום, שמים את הסופגניות, יהודי שם את הסופגניות בשמן, אבל כדי לקבל צבע, מה עושים לסופגניה? הופכים אותו. הופכים, יש להם כזה מקל ארוך, שעושים ככה לסופגניות והוא מקבל צבע. האם אני יכול שגוי יהפך לי את הסופגניה או לא? אז אנחנו בדקנו, ועל סמך זה כתבתי בספר, שאפשר, למה? כי זה ראוי כן למאכל, ודעת מרן השולחן ערוך, שאם זה ראוי למאכל בן דורסאי, דהיינו, שליש בישול, ופה זה חצי בישול, אז אין לי בעיה שגוי ימשיך. הרב מחפוד אומר לי, לא, זה לא ראוי עדיין למאכל. מי שיכול כמובן להחמיר בדבר הזה, תבוא על הברכה, ודאי.
אין מכה בפטיש באוכלים לדעת הרב עובדיה ולדעת עוד פוסקים, אין. האם אנחנו צריכים לך, גם הביאור הלכה, האם אנחנו צריכים לחשוש שמה בשמן של הסופגניות שמו דברים אחרים? אז אני רוצה לומר לכם מילה אחת. התקשר אל היהודי שהוא נוסע לשער, לא יודע, לאחר ג'נדם, בחוץ לארץ, יש שם הרבה שם, הרבה צ'יפס. צ'יפס! אמרתי לו, חזק וברוך, הוא אומר לי, רק צ'יפס. האם אני יכול לאכול שמה או לא? א', צ'יפס, תפוח אדמה, לדעת רוב הפוסקים יש בישולי גויים. אז על מי אתה סומך? יש בישולי גויים. א', ב', אתה בטוח שאין שם תבלינים? זה צ'יפסים מיוחדים. באירופה אמר לי את השם של המקום. מי, איך אני יכול להיות ערב שהשמן כשר? איך אני יכול להיות ערב שבערב הוא לא יתחשק לו איזה, כן, פירות ים, מה שאמרנו פעם, סרטנים קטן ככה לתגן אותו? מי הבטיח לך? אתה נמצא עכשיו במקום במדינה זרה, מדינה של גויים. לכן התשובה היא לא. אתה לא יכול לקנות שם, וגם לא רק צ'יפס, לא. למה? בגלל הדברים הללו. פעם סיפרנו ודיברנו שיש מקומות איפה שממלאים דלק. אז יש לו כזה מכשיר, זה נקרא בלשון המקצועית סלמנדרה. סלמנדרה זה כזה, הוא מחסם את הרוג עליך, הוא מסתובב, מחמם אותו על ברזל, כזה רשת. אתם יודעים מה אני מתכוון? ובקיצור, הרבה פעמים בא בן אדם רוצה לקנות רוג עליך. מה הקשות של הרוג עליך? אומרים לו, זה, הנה, מראים לו עדה חרדית. חזק וברוך. הוא אומר להוא שמחלל שבת, כן, לתחנת דלק, תעביר לי חימום אחד על המכשיר. אתם יודעים מה זה, או בורקס, לא משנה. אדוני, אתה יודע שבתחנות דלק הללו עוצרים גם אוטובוסים עם תיירים, לא יהודים צדיקים, לא, גויים. שם הגויים יורדים וגם מבקשים שיעבירו להם את הלחם שהביאו עם הבשר נבלות וטרפות, יעבירו שם. אני ראיתי שביקשו מהם. אז על מי אתה סומך? איך אתה יכול? אם הוא שם לך את זה בתוך שני כיסויים, יש כזה שמכניסים את הבורקס או את הרוג עליך בפנים, הוא מעביר את זה שם בתוך הסגור, בסדר, בסדר. אבל אם הוא שם את זה ישירות, אתה לא יכול לסמוך. אתה לא יכול לדעת, שמו חלבי, שמו בשרי, איזה בשרי. אנחנו מתחילים להסתבך עם העניין הזה. תמיד צריך לחשוב מעבר, מעבר, קצת מעבר, קצת קדימה. אתה לא יכול לדעת מה היה לפנינו. אתה לא נמצא, בפרט אלה שנוסעים לחול, אתה לא נמצא במדינת ישראל, אדוני. אתה נוסע לארצות נחר, אתה לא יכול לדעת מה היה, מה תוגרן, מה זה. למשל, יהודי למד אצלנו, זה נקרא נר לאלף, מקום שיוצאים להיות רבנים בחול. והתקשר, הוא נמצא בהולנד. הוא אומר, הביאו לו בית, חזק הוא בו. מה אתה חושב, הביאו לו בית חדש? הביאו לו בית יד שנייה. גויים היו שם? כן, בוודאי. נבלות בטרפות? בוודאי, מן הסתם. אמרתי לו, ידידי, להניח את המרק, מרק, חיממת מרק, בישלת סיר מרק בדץ, כן? ולהניח אותו על גבי שיש, אתה לא יכול עם השיש רטוב או הסיר רטוב. למה? מחמת החום זה בולע את מה שיש בשיש. עד כדי כך, כן, זה רמה מפורש ביורי דעה. ולכן, אז מה אני אעשה? אמרתי לו, תשים, אתם אשכנזים, בפרט האשכנזי, כמו בפסח, אתם יודעים לשים PVC, שמים משהו על השיש שיהיה חוצץ, או שיקנה, יש היום מעמיד לסירים. מעמיד לסירים כזה, או מאבן או מברזל, כל פעם שהגברת מורידה או אתה מורידים מהקיריים את הסיר, שמים אותו על המעמיד. לא משתמשים ישירות בשיש. למה? כי השיש בלוע בנבלות בטרפות. וצריך להיזהר, תחשוב, אדם מגיע, גם אם אתה נמצא בארץ ישראל, דיברנו על זה פעם, אתה נמצא בצימר, מי היה לפניך בצימר? מה השתמשו שמה? מה אכלו שמה? מי פיקח על זה? צריך לוודות שחלילה אתה לא נכשל. צריך זהירות בדבר הזה. טוב, זה לגבי הדין של הסופגניות. בסדר, אז זה אמרנו, ואני חוזר על ההלכה הזאת, כי אנשים שאלו את זה, בבית שאופים, עושים סופגניות, אף אחד לא אופה, כולם מתגנים את זה בשמן, חייבת, לא חייבת בהפרשת חלה, אלא אם כן בלי ברכה. אם היה
והיא עושה סופגניה רק בתנור, זה המוציא וזה חייב בהפרשת חלה. גם אם היא שמה ריבה מעל או ריבת חלב, זה לא משנה. חייב, זה המוציא גמור. המוציא גמור. זה כמו אלה הפיצות, שזה בצק רגיל גמור, ורק מלמעלה מה שמים? גבינה צהובה. אלה הפיצות הזולות בדרך כלל. זה המוציא גמור. בפיצריות היותר יקרות, שלשים את העיסה עם חלב, שמה, אם אתה אוכל רק משולש אחד, זה מזונות ועל המחיה. אבל הפשוטים, אני אומר שוב, ולמה? מרן השולחן אורך אומר, צריך שיהיה טעם בעיסה, שהעיסה תהיה מתוקה. אם הוא קצת שם לי שם רסק בגבינה צהובה, זה לא עושה את העיסה למתוקה בברכתו, כמו שאמרנו, המוציא וברכת המזון. אנחנו נדבר ברשותכם משהו קצר בהגדה. אנחנו בשבת קוראים על כל הנושא של מעלת התפילה. כולם מדברים על התפילה, התורה פותחת, ויעתר יצחק להשם, הוא מתפלל, הגמרא מעריכה, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. מורי ורבותיי, אנחנו, ואני מדבר על עצמי, מתי אנחנו יודעים להרים את העיניים למעלה? להסתכל לבורא עולם, להתפלל אליו. מתי? מתי שרע לנו. שמעתי מאחד מבעלי המוסר, הוא אומר דבר יפה. כמשל, היה אחד שנתקע במגדלי עזריאלי, בקומה 30, בקומת גג, נסגרה עליו הגג, נסגר עליו הדלת. איך עכשיו אני יוצא מפה? צועק, הוא רואה את האנשים מלמעלה בקטן, אין עם מי לדבר. היה לו כסף, הוא זורק שטר, אולי השומר למטה יסתכל, השומר לוקח את השטר, עוד שטר, ועוד לא מסתכל, זורק עליו איזה אבן, מצא אבן, זרק, הוא הרים מיד את הראש למעלה, שכאב לו. אנחנו, אומר אותו אחד, אותו רב, הוא אומר, אנחנו אותו דבר. כשרע, כשכואב, ריבונו של עולם, בקשה, נזכרת בי? אבל ברגע שטוב לך, הכל טוב, השתבח שמו, חזק וברוך. לא צריך, אין לי על מה להתפלל. עוד דבר, אנחנו הרבה פעמים מתפללים על דברים שאנחנו יודעים שאנחנו לא נסתדר לבד. דברים שאנחנו נסתדר, אין לי מה. עכשיו אני מגיע לשיעור תורה. התפללת? ריבונו של עולם, שאני אבוא לשיעור תורה. למה להתפלל? ודאי שאני לוקח את האוטובוס, יורד, הולך מוסע, יושב. אדוני, אף אחד לא הבטיח שתגיע לשם. דיברתי על זה, תיבדלו לחיים טובים בית הכנסת היזדי, אמרו אחד בא לשיעור, בר מינן פגע באוטובוס, הלך. אני היה כמה ימים בבית החולים ובר מינן. אדוני, אף אחד לא מבטיח שום דבר, שום דבר. אנחנו הולכים לרופא, אם יש איזה כאב גרון, אז הוא מביא מוקסיפן, חזק וברוך. מישהו חושב להתפלל על זה? לא, אנחנו מסתדרים. פה הטעות שלנו, אני מדבר על עצמי. ברגע שהרופא אומר, תשמע, אני צריך לבדוק, צריך לעשות צילום, לא ברור, הוא מתחיל לצעוק, ריבונו של עולם, אז אנחנו נזכרים בבורא עולם. הקדוש ברוך הוא אומנם מתאווה לתפילתן של צדיקים, מתאווה. לאו דווקא, אדם יגיד, מה, אני לא צדיק, זה לא קשור. אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא. כמו איזה שמחה, איזה יופי, הילד מדבר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו בניו, הוא רוצה לשמוע אותנו. יש הרב מפחיד, רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר, תפילות, הרבה פעמים היינו עכשיו, ראש השנה, יום הכיפורים, קנינו פתיחת האיכה לפרנסה, חזק וברוך. נגענו לרב פלוני שיברך אותנו לפרנסה, לזרע של קיימה, לשידוך, בירך, אבל שום דבר. מה אנחנו אומרים? רב הזה לא רציני. קנינו פרנסה, קנינו זה, שום דבר. אומר רבי צדוק מלובלין, זה לא נכון. זה קיים. הברכה ירדה לעולם. הקדוש ברוך הוא מחכה שתתפלל. תתפלל. הוא אומר, כמו תינוק, יש לו חלב בבקבוק. הכל. מכניסים לו לפה, אבל אין חור בפתמה. הוא אומר, תתפלל, זה החור בפתמה. כתוב, רומא, אני רוצה לתת לך, אין לי בעיה. תתפלל, תקבל. ויזכור אלוקים את רחל, נו, תביא לילד, וישמע אליה, ויפתח את רחמה. מה? הוא חיכיתי שהיא תתפלל. היא לא התפללה עדיין. בני ישראל יוצאים ממצרים, וישמע אלוקים את נעקתם. רק אז הוא מוציא אותם ממצרים. למה? אבל הוא הבטיח לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך ועבדום ועינו אותם וכו' וייצור. הבטחת למשה רבנו,
אז למה? לא, מה כזה אומר? הבטחתי, כן, אתה תקבל, כן, אבל תתפלל. התפללת או לא התפללת? רברים, בעיקר תפילה שמגיעה מעומק הלב. תפילה שמגיעה מעומק הלב היא מתקבלת. כתוב בגמרא, שניים עלו לגרדום, שניים לא עלינו שכבו במיטה חולים, זה קם וזה לא קם. זה התפלל וזה התפלל, שניהם התפללו, אבל זה בכוונה, אומר רש"י. זה תפילתו הייתה שלמה. תפילה בכוונה, אדם, שלמה המלך אומר, מצרף לכסף וקור לזהב ואיש לפי מעללו. אתה רוצה לבדוק איש? מצרף, בודקים אותו בכסף. צורף, בודק כסף, קור זהב. איש, אני רוצה לבדוק בן אדם לפי התפילה שלו. לפי מעללו, אם הוא מתפלל אחד למעלה ושבע למטה, זה תתרחק ממנו. חסידים הראשונים היו שועים שח, אתם ידעו מה זה תפילה. בא ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כהכרה היא. עמד בקרן זווית. מה הרעיון של קרן זווית? איזה קרן זווית? הוא היה בתוך אוהל, איזה קרן זווית? הרעיון של קרן זווית, אין לו לאן ללכת, ריבונו של עולם. רק אתה יכול לעזור. אני מכיר וראיתי את הילד, אומנם בתמונה, אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי שהיה, ומצווה לפרסם אותו. משפחה, לא משנה, אני יודע מי שם המשפחה, לא עלינו ילד בגיל 12, חלה בסרטן. שם ירחם, המחלה הזאת נורא, והיום אין בית שאין שם מת. אין בית, משפחה שלא מכירים מישהו לא עלינו שחולה, מפחיד. הלכתי לבקר לאחרונה אחד הקרובי משפחה. השם ישמור, השם מרחם, מה קורה? וכמה אנשים, וזה לא משנה, דתיים, חרדים, חילונים, ילדים, מבוגרים. לא הדוד עליו השלום, אני מדבר איתך לאחרונה מישהו קרוב משפחה. השם מרחם, בכל אופן, הילד היה חולה, ולפני שהוא התחיל טיפולים כימיותרפיים, שלא נדע, האחות סוציאלית, איך זה נקרא, הזאת, העובדת סוציאלית, באה לדבר איתו, אמרה לאבא תצא החוצה, אני צריכה לדבר עם הילד, להגיד לו מה הוא הולך לעבור. מה הוא הולך לעבור? הטיפולים האלה עלו, הוא כל השיער שלו ינשור בר מינן, שהוא לא יעמוד מול הרי, יראה עצמו בלי שיער, צריך להכין אותו, יש אנשים מיוחדים לזה. האבא יצא. רבע שעה, 20 דקות, היא יוצאת, אומרת לו, אתה יכול להיכנס. הוא רואה את הילד עם הפנים לקיר, והוא שומע אותו בוכה. שומע אותו בוכה וממלמל, ממלמל. מורי ורבותיי, אני שמעתי את זה מהאבא, את הילד עצמו לא ראיתי רק בתמונה, ואני אגיד לכם למה. האבא מתקרב בשקט למיטה של הילד. הוא שומע את הילד בוכה ואומר, ריבונו של עולם, איך אני אבוא לחיידר? איך אני אבוא לתלמוד תורה בלי פייס? בלי פייס, גוי, גוי, איך אני אבוא לתלמוד תורה? והתחיל לבכות, ריבונו של עולם, תשאיר לי את הפאות. חברים, אם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מספר. לקחו את הילד לרב חיים קניאבסקי, שיבדל לחיים, אומרים לו הרב, הילד חי, אומרים לו הרב, הנה הוא, בלי שערה אחת בגוף, הפאות שלו נשארו שלמות. פחד פחדים. הרב חיים קניאבסקי אמר, תפרסמו את זה. תפרסמו את זה, מה זה תפילה? תפילה שמגיעה מעומק לב. באמת, מעומק הלב. הגמרא אומרת, זה התפלל תפילה בכוונה, תפילה שלמה, וזה לא התפלל תפילה שלמה. שניהם התפללו. אבל מה זה תפילה שלמה? שאתה משליך את כולך ואומר, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור. אגיד לכם מה קורה היום? אנשים, כן, אל תדאג, זה בשליטה, דיברנו עם, שיהיה בריא, דיברנו עם פירר, דיברנו עם פרופסור, לקחנו פרטי, או, השתבח שמו, הם בטוחים שהם מסודרים. אתם יודעים כמה כאלו שדיברו עם פירר ולקחו פרטי שנמצאים בהר המנוחות? לפני זמנם, בר מינן. זה, אדוני, תעזוב את הכל, קודם כל תתפלל, תבקש.
חבר בכולל, לפני 15 שנה למדתי בכולל חזון ישעיה ברחוב רשי. מי שמכיר, תלכו לבדוק. כולל חזון ישעיה. היה לנו שם אברך 5 שנים ללא ילדים. כולם הציעו לו טיסה לאומן. טיסה לאומן. שנייה אחת, נסיים את הסיפור. טיסה לאומן. הוא בא אליי, והיה תפרן גם כן, ובאמת, בת ארעניה אז לעניותה, אומר לי, הרב, אומר לי, איך אני? מה אני אסע לאומן? אשתי בקשת שאני לא אעזוב אותה בחג. לנסוע לאמא שלה, היא לא רוצה, הם לא דתיים. ראש השנה, לנסוע לאמא שלי, אין מצב, היא לא תיסע. והיא אומרת לי, אתה לא עוזב אותי בראש השנה, אבל רוצים ילד! תני לי לנסוע, אולי תבוא הישועה בזכות הרב נחמן. אומר לי, מה אתה אומר? אמרתי לו, תשמע לי, הקטן, תיקח צימר ברבי שמעון בר יוחאי, לך לרבי שמעון, תתפלל, תזכור, ועזרנו לו ברוך השם, שכר צימר. והבטיח רבי שמעון, אם יהיה לי ילד, אני קורא לו שמעון, ובכה, אומר לי, בחיות בראש השנה הזה, שהוא היה אצל רבי שמעון, מה שהוא לא בכה בשום מקום. הוא פה, ואשתו בעזרת נשים, בוכים, רוצים ילד. מבטיחים הבטחות, היינו בכולל בברית שבאותה שנה של הילד קראו לו שמעון. אנחנו היינו בברית. איך זה, זה תפילה אמיתית. כמובן יש סניגורים, יש עורכי דינים, זה הרבנים הגדולים ששוכני אפר, גדולים במיטתם יותר מבחייהם. כותב רבי נחמן מברסלב, אם הזכרנו אותו, הוא אומר, חשבתי בצעירותי, ככה ראיתי שהוא כותב, חשבתי בצעירותי כמה שיותר סיגופים וטעניות אני אתקרב לבורא עולם. אבל בסוף ראיתי שכוחה של תפילה להידבק בבורא עולם יותר מכל הטעניות והסיגופים. אתם מאמינים מה יש לנו ביד? בחרבי ובקשתי. חרב של ממש. מה זה? זה התפילה. אם אנחנו מתפללים, אבל מתפללים לא באמת, מתחילים מבורא עולם, אתה יכול אחר כך לעשות השתדלות, לנסות, הכל טוב ויפה. אבל ברגע שאנחנו ניגשים לבורא עולם בדבר אחד, אין עוד מלבדו אפס זולתו. כותב רבי חיים ולוז'ין, סגולה בדוקה ומנוסה. אדם שמשליך הכל, אומר ריבונו של עולם, עשיתי השתדלות, לא עשיתי, ניסיתי, דיברתי, כולם הבל הבלים. אני לא בוטח באף אחד, בוטח בך ורק בך. הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. רב חיים ולוז'ין כותב את זה. שהוא אומר, אין עוד מלבדו אפס זולתו. אף אחד לא יכול להראה לי, להראה לי, להציק לי, להזיק לי, שום דבר. רק הקדוש ברוך הוא, אנחנו בידיים שלו. לי קרבת אלוקים לי טוב. אומר דוד המלך, מה עושה תפילה? מה עושה תפילה? מה זה עושה? למה זה חשוב לבורא עולם? כשאתה מתפלל, לא מהשפה ולחוץ, ממהר ב-18. כשאתה מתפלל, יש קרבת אלוקים, לי טוב. אתה מרגיש ריבונו של עולם. ארדם הרבה פעמים, אתה אומר לו, דיברת עם הקדוש ברוך הוא? אין לי זמן. הוא שכח שהוא עמד להתפלל. כשאתה מתפלל, תפילת 18, אל תחכה ל-18. אתה נמצא לבד, אתה נמצא בבית, אתה מחכה בתור, אתה נמצא ברכב, תדבר. פעם אולי לדבר, אנשים היו מתביישים, מה יגידו, שאני חולה נפש, מדבר לעצמי. היום לכו תראו ברחוב, כולם חולה נפש, כולם מדברים לעצמם, יש להם אוזנייה, כולם מדברים לעצמם. שים אוזנייה, תדבר, מה אכפת לך? תגיד, תדבר איתו עם בורא עולם. אף אחד לא יגיד שום דבר, יגידו שאתה איש עסקים. אל תפחד, תדבר, תדבר עם בורא עולם, תדבר איתו על כל מה שאתה צריך. אם יש פה מישהו שיגיד שהוא לא צריך להתפלל שיעמוד, נכון רבי שמעון? אין כזה דבר, אין כזה דבר שמישהו יגיד אצלי הכל טוב. תשכחו מזה, אין הכל טוב. גם אם נראה לך כלפי חוץ שאצלו הכל ורוד, אל תיקח את זה בערבון מוגבל. תיקח את זה בערבון מוגבל. אנשים לא עלינו שלא נדע סובלים. כותב רבנו בחיי, בכוחה של תפילה לשנות את הטבע. הנה, לאה, לאה קרה, אין לה ולד. איך נולד? איך נולדו יעקב ועשיו? תפילה.
אומר רבנו בחיי אחד מהראשונים, הוא אומר בכוחה של תפילה לשנות. יש רמב"ן שאומר, אתם יודעים, כל החיים של הבן אדם כתובים בכף היד שלו. כתוב כמה ילדים יהיו לו, אם הוא יתחתן, אם הוא יעשיר, אם יאריך ימים, הכל כתוב בכף יד. זה חוכמה, יש אנשים שיודעים לקרוא בכף יד, זה מותר, זה חוכמה. אומר הזוהר הרמב"ן, בכוחה של תפילה לשנות את הקווים שביד. לשנות את הקווים. אני לא יודע, אתם יודעים איפה ישיבת שפת אמת ליד שוק מחנה יהודה. היה שם אחד יהודי, הוא נפטר בשנה האחרונה עליו השלום, יהודי תלמיד חכם חשוב מאוד, קראו לו הרב זבולון המבורגר. הוא היה מעיר המבורג. קראו אותו המבורגר. זה נשמע כאילו, אבל כך קראו לו. לא היו לו ילדים. בעל איסורים גדול. הוציא 14 כרכים, שוט שערי זבול. תלמיד חכם עצום. הוא ידע לקרוא בכף יד. הייתי אצלו כמה פעמים. ראיתי אנשים, אמרתי לו, כבודו, איך אתה? הוא אומר לי, זה חוכמה, זה לא שאני עכשיו על זה, זה סטטיסטית. זה חוכמה, זה בסדר. הוא אומר לי, אני רוצה לומר לך משהו. אני רואה פה בחורים, באים אליו מישיבת שפת אמת, כל מיני, שעל פי הקווי יד שלהם, בר מינן, היו צריכים ללכת מהעולם. איך הם חיים? הוא אומר פשוט, זה ברור. תורה, תפילה, חסד, חיים. נותן אריכות ימים. מה אתה אומר לך? אחר כך אני אספר לך. הוא אומר שאדם שעוסק בתורה ובגמילות חסדים, יש לנו את רבא ואביי, היה עוסק גם בתורה וגם בגמילות חסדים, הקדוש ברוך הוא קיבל, הקדוש ברוך הוא העריך, נוספו לו 20 שנים. זה לא יאומן. אנחנו לפעמים, לא, אני אלך לרב ההוא, לא, לפני שאתה הולך לרבנים, תתפלל, תדבר איתו, תעזוב, הרב זכותו תגן עלינו, אתה תתפלל. אתם יודעים למה? לדעתי, למה הרבה אנשים מקבלים ישועות בקבר רבינו נחמן מברסלב, בראש השנה ישועות, כי פשוט ביותר, הם באים לשם ומתפללים מכל הלב, כל הטרחה, השקיעו כספים, עזבו את האישה, עזבו את הילדים, אז לכן הם מתפללים מכל הלב. אם אנחנו נתפלל מכוונה שלמה מכל הלב, במוסיוף, פה בירושלים, ברור שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו משאלות ליבנו לטובה.